And all successful people understand that. That they're going to give it their all throughout every single task that they have to do. Because time is so precious. And that they're going to do it right. So I hope you understand this concept of productivity a little bit better. And you need to ask yourself, what are you going to do today? But more importantly, you need to ask yourself, how are you going to do it? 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 בראש ובראשונה אני דורשת מהתלמידים להיות אנשים יפים, אנשים טובים, אנשים פתוחים, אנשים קשובים, ללמוד לדעת ולהעריך כל חבר, ולהאמין שבכל אחד ואחת מאיתנו במגמה יש משהו טוב, משהו חיובי, משהו שהוא מיוחד ומייחד את אותו אדם. How are you going to do it? מחול זו שפה מאוד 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 עשירה. זה שיר גדול לשרירים ולנשמה. אדם שרוקד הוא אדם שמגלה בתוכו עולם ומלואו, ומגלה יכולות אינסופיות של אמירה, של ביטוי, של התפתחות טכנית, יכולת פיזית, אפשרות ליצור, אפשרות להופיע, לרקוד, להתרגש ממוזיקה, להיות חשוף ונחשף לגוונים רבים של מוזיקה, של תנועה בשפות רבות. זו חשיפה מאוד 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 נרחבת, שיש לה ערך מוסף שבעצם לא נגמר. המחול היום נע במהירות הבזק, בדיוק כמו קצב החיים שלנו. מצמצת, פספסת. אסור לנו למצמץ אף לא לשנייה, מכיוון שכל הזמן יש התחדשות, ומה שנקרא מחול עכשווי. ומאוד מאוד חשוב לדעתי, זה לתת להם חשיפה ונגיעה עם כל מה שנקרא הז'אנרים העכשוויים, החדשים, כל מה שאנחנו רואים. אנחנו עושים במגמה הרבה מאוד סדנאות ומפגשים לתלמידים עם אומנים של עכשיו והרגע, עם יוצרים צעירים, הם לומדים חומרים של יוצרים צעירים, הם נפגשים בארבע עיניים עם יוצרים צעירים, והם מרגישים שהם אינטואיט, שהם בתוך כל הסיפור שנקרא המחול בעולם, בארץ ועכשיו. אני שמתי דגש מאוד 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 גדול על בחירת צוות מקצועי, אנשים שהצד של החינוך עומד אצלם במקום הראשון. How are you going to do it?